טובה. זה החיקה עם המצלמה. שב טוב, שב איתו. הנה, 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 הנה. הנה. גם זה? רוצה את שתיהן? ביי. כל טוב, שלום לכם. מה הוא בטא? מה אני אעשה? בין המקצועות ספר גם. כן, רבותיי, אנחנו בשבוע השישי, נכון? תורך עבר. שישי של המשפטים, של ימי השובבים הקדושים, הטהורים. אז אחד הדברים, צריך להיזהר האדם שלא יוציא דבר מגונה מפיו לעולם. לא רק לא כללה, אלא גם דבר שהוא לא יפה, וכן גם כן לא יוציא מילים שהן לא מתאימות, כי זה פוגם בברית קודש. וגם שמות של עבודה זרה, שמות של רשעים, וכן זה הדרך, צריך להיזהר לא להזכיר אותם, כי בזה מחזק את הסתרה האחרה והטומאה, ויכולה להתגבר עליו חלילה לטמות אותו. שמעת חמוד? כן. אז וראינו בגמרא, גמרא אומרת כל המנבל פיו, מוציא דבר הנבלה מפיו, אפילו נחתם עליו גזר דין של 70 שנה לטובה, נפח עליו לא הולכים לרע. גם יזהר משמות של עבודה זרה אמרנו, וגם שמות של מיני טומאה, כמו הממונים על הטומאה. רבנו הארי עליו השלום, כך כותב רבי חיים ויטל, רבי חיים ויטל היה איש אמת, אפילו שהיה לפעמים, אם היה לו איזו טעות או הערה מצד הרב, היה כותב, הכל כתב בספר. אמר יום אחד, רבנו הארי הסתכל עליו, אמר לו, אתמול בלילה עברת על הפסוק, בשם אלוהים אחרים לא תזכירו, לא ישמע על פיך. לא זוכר. אמר, כן, אתה הזכרת את שמו של השטן בלדינו. שם איזה שם, לא אגיד אותו. שם בלדינו, ואתה הזכרת אותו. ותדע שאסור. אז רבי חיים ויטל כתב את זה בספר, בשאר המצוות, שידע האדם שאין להזכיר שמו של פלוני ולא של פלונית. אז אם רוצה להזכיר תוך כדי לימוד או כתוב בספר, יגיד סמ"ם. והאם למד יוד, כדי לא תאונה לך רעה, ונגע לא יקרב באהוליך. שמעת? שם בגמרא כך כתוב, בחייה ברבה, מקרה, מקרה, מחילה, מקרה בני, היה מלמד את הילדים שלו בעצמו, אפילו שהוא חכם, היה גוזל מזמנו בשביל ללמד את הילדים. תראה כמה אדם צריך להשגיח שהוא בעצמו ללמד את הילדים. ואז, ואמרה לי, מתנה ברד ראש לקיש שווה. זאת אומרת, היה מלמד תורה משניות את בנו של ראש לקיש. למה? ראש לקיש נפטר לו עליכם צעיר והשאיר ילדים קטנים וגידל אותם, גידל אותם רבי יוחנן, אבל לימד אותם תורה רבחייה ברבה. ואז לו עליכם שכיב לינוקה חוץ מאיתנו רבי חייה, הבן שלו נפטר, היה קטן, והיה יושב שבעה. יומה כמה לעזה לגבי, יום הראשון הלך אליו. למחר, מחורת הלך וקרא איתו את יהודה בר נחמני המתורגמן שלו, אמר קומו אמא מילתה כל כבל ינוקה, תאמר דברים על פטירת הילד.
ילד, מה נגיד עליו? אדם מבוגר, אחרי בר מצווה, אפשר לשבח אותו במצוות שעשה. אבל ילד קטן, מה נגיד עליו? אמר, תגיד עליו, פתח ואמר, וירא השם הינעץ מכעס בניו ובנותיו. איפה זה כתוב? פרשת האזינו. אז אמר את הפסוק הזה, דור שאבות מנעצים את הקדוש ברוך הוא, כועס על בניהם ועל בנותיהם, ולא עליכם, קורא להם מה שקורה כשהם קטנים. ככה אמר. אז ליקא דאמרי, בחור הבא, לא היה ילד, הוא היה כבר בחור. זאת אומרת, עבר את גיל 13. ואחי כאמר לי, על כן על בחוריו לא ישמח השם, ואת יתומה ואת אלמנותיו לא ירחם, כי כולו חנף ומרע, וכל פה דובר נבלה. בכל זאת לא שווה פה, ועוד ידו נטויה, זה פסוק בישעיה. שאלה הגמרא, מה זה ועוד ידו נטויה? אמר רב נחמן, אמר רב, הכל יודעים כלה למה נכנסה לחופה. אלא מלמד כל המנבל פיו ומוציא דבר נבלה מפיו. אפילו נחתם לו גזר דין, 70 שנה לטובה, נפח עליו לרע. אז שואל את הגמרא, עכשיו לא מובן. בן למאן דאמר שאמר את הפסוק, על יתומיו לא ירחם. בן על הפסוק השני, על בחוריו לא ישמח השם. מה, זה דברי נחמה? הרי שהולכים לנחם, אומרים לו דברי נחמה, אומרים גזרה היא מלפניו, ינוחם מבעל הרחמים ועוד. איזה, באו, בא לנחם, וככה הוא מדבר איתו דברים שמצערים. מה הוא אומר לו? שכאילו או בגלל שיוצאו דבר נבלה מפיהם, או בגלל שעשו איזה עוונות. אז מה היה פה? בשבעה הגמרא, אחי כאמר לי, כך אמר לו, חשיב את להתפוסי הדרה כולה. הוא לא אמר לו שאתה עשית דבר כזה, אלא אנשים ברחוב עושים, וכיוון שלא לימדת אותם ולא הזהרת אותם, או שמעת אותם מדברים והתעלמת, ולא הוכחת, כאילו אתה בעצמך עשית. חמור מאוד, אחרי מישהו גדול הדור, זה תפס על בן דורו, גמרא אומרת. אם הוא נשמע עם דבריו על בני ביתו, מה שבני ביתו חוטאים, תפס עליו. נשמע עם דבריו על בני שכונתו, אז על השכונה. נשמע עם דבריו על בני עירו, מה שכל בני עירו עושים, אפילו בחדרי חדרים, הוא אחראי על מעשיהם. ואם היה גדול הדור שדבריו נשמעים בכל הדור, אם בסוף הדור, לא יודע איפה, באורוגוואי, בפרגוואי, עושים איזה אבון והוא לא מוכיח, הוא שמע מזה ולא מוכיח, כאילו הוא עשה. אז לכן הוא בא בשעת זה להגיד של... כי אחד הדברים של הנחמה, שזה בצדק וביושר. לא ככה אומרים, צדיק אדוני אשר משפטיו, להצדיק עליו את הדין. אז למה קרה? ודאי, קדשו בריחו לחשיד, דעבי דינה ולא דינה. ודאי היה פה איזה אבון. אז הוא ידע ברוח קדשו, שהאבון הזה שהם היו מנבלים את פיהם, לכן לא עלינו ילדים קטנים הלכו לעולמם. אז תבין כמה זה קשה מאוד. ברוך אתה אדוני. אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז הגמרא אומרת שזה הנחמה, שאמר לו חשיב את להתפוסי הכול לדרה. אתה כל כך אדם חשוב שראוי להתאפס בעוון של כל הדור. ואז אמר לו, טוב, עכשיו תאמר שבח של השם יתברך. פתח ואמר, האל הגדול ברוב גודלו. כל זה דברי הגמרא. האל הגדול ברוב גודלו. אדיר וחזק ברוב נוראות.
מהימתים במאמרו. עושה גדולות עד אין חקר, ונפלאות עד אין מספר. ברוך אתה השם מהיה המתים. אז שיבח את הקדוש ברוך הוא שבסוף המתים האלה שמתו, סופם להחיות אותם. כמו שאנחנו אומרים בתפילה, ונאמן אתה להחיות מתים. הרי זו הגמרא ממשיכה עוד במסכת שבת. בעבור נבלות הפה, צרות רבות וגזרות קשות מתחדשות. ובחורים, כבר לא רוצה להגיד על ישראל, בחורי שונאי ישראל, מתים, יתומים ואלמנות צועקים ולא נענים, שנאמר על כן על בחוריו לא ישמח השם, ואת יתומה ואת אלמנותיו לא ירחם, כי כולו חנף ומרע, בכל פה דובר נבלם, בכל זאת לא שב אפו, ועוד ידו נטויה. ועוד פעם שואלת הגמרא, מה זה עוד ידו נטויה? מה נשאר? אמר רבי חנן, כל יודעים קלה למה נכנסה לחופה, אלא אפילו נחתם עליו גזר דין של 70 שנה לטובה, והוא ניבל את הפה, הופכים עליו לרע. אחר כך המשיך ואמר, לא רק זה, למה מעמיקים לו את גיהנם עוד, עוד, ארמינן. ואז מה עושה? שומע ושותק. לכן מכאן למדנו כמה טוב לאדם שהוא שותק ולא מנבל את הפה. לכן נזהר מאוד, בפרט יש אנשים שהם מנבלים פה, יברח מהם, אפילו קרובים שלו. לפעמים זה אבא שלו, השם ישמור. לפעמים הבן שלו, לפעמים אני יודע מה, בני המשפחה. יושב בליל שבת, אוכלים, ופתאום אחד מתחיל לדבר דברי ליצנות. כלומר, לא אמרה, למה פה האוזן? ראית עלייה, רכה, כל האוזן קשה. נכון? בוא הנה, אתה נרדם. נכון? כל האוזן פה קשה, ופה, תיגע, תיגע, תבדוק, אולי צריך להשתנה. ופה זה רך, שאם שמע דבר כללה או דבר זה, יעשה ככה. יחוף עלייה לתוכה. זה נקרא עלייה. עלייה להבדיל זה לשון נקי. אמר זנב, זה נקרא עלייה. קח את עלייה, נשים אותה ככה באוזן, סתום את האוזן. יענו, אני לא רוצה לשמוע. ולמה זה חמור? מראה אומרת, תראה עכשיו אם יש למשל קר היום. יבוא איזה מישהו, ידליק איזה תנור ככה חם לידך. אז אתה מרגיש חום, נכון? איפה הפנים, איך? פחד שהזקן שלו יישרף, נכון? חם לא. אבל איפה הכי חם? האוזניים נהיים חמות. איך אתה יודע שטמפרטורה חמה פה? אתה רואה את האוזניים אדומות, הן חמות. אז מה זה? זה רמז שבגיהנם הראשונים להישרף, חוץ מאיתנו, זה האוזניים. תעצום, תעצום את העיניים. הראשונים להישרף זה האוזניים. ולמה הם שומעים דברים אסורים? הם שומעים לשון הרע. הם שומעים רכילות. תגידי, את בהיריון? באיזה חודש? מה זה, כמה ילדים את מביאה? תגידי, חמותך עשירה? כל הזמן, אלה שעובדות בכל מיני מקומות. כל היום אין להם עבודה. חופרים, חופרים. כמה המשכורת שלך? מה אכפת לך? הוא עובד אצלך, הוא זה, מה אתה מס הכנסה? ואתה מס הכנסה, מה אכפת לך? לכן זה הדרך. הבנת? צריך לשתוק ולא לדבר. ועוד הגמרא ממשיכה, דברים נוראים. מתי תמה זכות אבות? הרי אמר אשר נשמעת, איך אמר? מי אל כמוך נושא אבון ועובר על פשע? הלו! הלו! עכשיו הרדמת אותו. מי אל כמוך נושא אבון ועובר על פשע אשר התנחלתו? מה כתוב בסוף? תנו את יעקב זה אברהם? נו, תמשיך. שכחת? שנשבעת לאבותינו ממקדם. זאת אומרת, יש לנו זכות אבות. אומרת הגמרא, יש מצב שתמה זכות אבות. זכות האבות שהיה לנו, חס ושלום, נגמרה.
אז הוא אומר, מתי היא נגמרה? אומר, עוד בזמן חזקיהו המלך, בית ראשון, היה חזקיהו המלך. ואז תמה זכות אבות, שנאמר דבר שלח השם ביעקב, מה זה זגיד הנשה ונפל בישראל, שפשט איסורו בכל ישראל. על כן על בחוריו לא ישמח השם, למה? בגלל דברי נבלות הפה, כן צריך מאוד מאוד להיזהר. ואמרנו גם שאם אדם מוציא מהפה דבר לא טוב, מטמאים אותו בלילה. זה אחד הדברים. כך כתב רבי אליהו מני, עליו השלום, ספרו קרנות צדיק. ככה הוא כותב, זהר ונבלות הפה, כל הפוגם הלשון בנבלות הפה בא לידי טומאה. וסימן לדבר, פה. פה גמטריה מילה, נכון? היית פעם בברית מילה? ראית מה עושה המועל בהתחלה? קורא עם הציפורניים את האורלה, את האור הדק. אחרי זה מה הוא עושה? מוצץ את הדם. במה הוא מוצץ את הדם? במשאבה? בפה. למה בפה? פה, פה, 85. מילה, 85. ומה הוא צריך לכוון אז? ככתב הרשש. שכל אדם הרע שיש בילד הזה, אין אדם בלי רע. אם אני מוציא אותו עכשיו, הוא יהיה טהור וקדוש. לאשרי, כך לשון הרשש, מאשרי המוהל, המכוון לזה. לכן ייקח מוהל תמיד חכם, מוהל ששומר את הפה שלו, לא שמדבר דברים בטלים. מבינה אותה? אז זה יביא, אז זה הפה, מכאן הוא אומר, מכאן למדנו, שיהיה מדבר מילים לא יפות, פוגם בברית קודש שלו. כבר הוא בגיל 70, 90. 130 פוגם. לכן צריך להיזהר מאוד מאוד מכל הדבר הזה. עכשיו אמרנו עוד, צריך להיזהר, היום מצוי הרבה. יש שאלה, תדעו בהלכה, פוסקים דנו אם מותר היום לגור בערים מסוימות בברזיל. מה יש בברזיל? מה תפסת את ברזיל? נכון? יש שם עיר, שמה ריו. אני לא רוצה להגיד את השם המלא. יש שם, זה שמות של טומאה. שמות הערים שלהם, של ברזיל, קראו להם שמות של עבודה זרה. יש גם שאלה על שמות החודשים של הלוח הכללי. אז למשל, ינואר, פברואר, זה לא, זה עדיין לא, גם מרץ עדיין לא. אבל אחר כך בא לך, או לא עליכם, חודש מספר 8 שלהם, 7. הערבים אומרים אוגוסטוס, ספטמבר, נובמבר, דיסמברי, יש להם כל מיני שמות בערבית. אז זה, יש בעיה אם להזכיר את שמם, למה זה שמות של עבודה זרה. אבל כתבו הפוסקים בני זמננו, כיוון שהיום אנשים לא מתכבדים בעבודה זרה, אבל מי זוכר בכלל? אף אחד לא יודע שהחודש מספר 8 שלהם הוא שם של עבודה זרה, אז לא מתכוון. אבל בכל זאת יש מתחסדים לא לכתוב. דווקא מן אם אתה כותב אותו, תכתוב אותו חצי, תוריד כפד ראשו. אוגו. לא אוגוס, לא את כל השם, אוגו. לכן זה הדרך. הבנת? במרץ, מרץ, אין לך מה לכתוב. ממרש, יחשבו מרת, יחשבו אשת ראש הממשלה, לא יודע מה. תכתוב מרס. זה גם לא שם עבודה זרה, לא בטוח. אבל יש שמות שהם שמות של עבודה זרה ממש. וכן, עכשיו יש פה מלא כנסיות, השם ישמור. הם קוראים לזה סנטה. לא עליכם, סנטה זה כאילו קדושה. אמה, שמם וזכרם. כמה שיותר תמה, אצלם זה יותר קדוש. אז אסור להזכיר את השם. אסור להזכיר שמות של עבודה זרה, ובפרט בלילה. יש שמות של אנשים, ויש שמות של... להזכיר אותם. למשל...
כנסיות בלי סוף. אז הם יושבים, ועדת הכספים של העירייה עלק. ורגל על רגל מעשנים נרגילה ונותנים תקציבים. בשביל זה כך וכך, בשביל ההוא כך וכך. רק לחרדים לא כלום, וחולבים אותם, מוצצים להם את הארנונה מהמעיים דרך העיניים. נכון? יש פה כמה עובדי עירייה, יספרו לך. כן. וכן, אז אני אביא לכם את הגמרא. גמרא בסנהדרין. ושם אלוהים אחרים לא תזכירו. איפה זה כתוב הפסוק? לא ישמע על פיך. שלוש רגלים תחוג לי בשנה. קראת את זה השבת. רואים עליך שאתה כבר ככה וככה. שבת הבאה, שבת משפטים, אנחנו נקרא את זה. קראת את זה בחג. ושם אלוהים אחרים לא תזכירו, לא ישמע פיך. מה פירוש? מה פתאום אני אזכיר שם אלוהים אחרים? לא אומרים אלוקים אחרים. כי מה שמם הם טמאים, הם לא שייך בהם קדושה. אומרת הגמרא שלו, אומר אדם לחברו, שמור לי בצד עבודה זרה פלונית. הוא שואל, איפה זה תחנת המוניות, לא יודע איך קוראים לה? אומר, אתה מכיר כנסיית זה וזה? תיקח ימינה משם, אסור להגיד. או תגיד לו, איפה הוא הבית מלון, לא יודע מה, כל הבתי מלון ליד המקומות האלה. אז הוא בבית מלון זה וזה, תבוא תיקח ממנו כסף, עשיר. הגיע מחוץ לארץ. לא די שבא מארץ מאה, הולך לגור בבית מלון ליד מקום תמי, ליד כנסייה. אסור לי להגיד את שם הכנסייה. לא ידע, לא ידע. ג'הנם. ואתה, כן, זהר לא להזכיר. מסגד, יש מתירים. כיוון שזה לא עובדים עבודה זרה, הם מאמינים באל אחד. אבל אלה, הוא עליהם סחמטין. נתה לערסם, אומרים ביידיש. היא רצון לא יצא ראשם מראש. אז אומר שלא ידור, לא ישמע על פיך. לא ידור בשמו. הוא נשבע בעבודה זרה שלהם. ולא יקיים בשמו. אומר, בגלל שהוא נשבע בעבודה זרה הזאת והזאת, אז הוא לכבוד זה, יש לו חבר נוצרי, עושה איתו עסק, ומזכיר לו את השם עבודה זרה. ולא יגרום לאחרים שידורו בשמו ויקיימו בשמו. לכן, עד כדי כך הגמרא אומרת שאסור לעשות שותפות עם גוי, מדובר בגוי עובד עבודה זרה, מפני שאחר כך הוא יבוא איתך במסע ומתן ופתאום יגיד שאתה טעית, לא טעית, החשבון לא בכוח בסדר, וגם תשווה לי. אז אתה תשווה, הוא יגיד לך לא, תשמע בעבודה זרה של אמא שלו, דחמך. הבנת? אז הוא מכשיל אותך בלהישמע בעבודה זרה. זו הסיבה שלו, שאסרו עלינו לעשות עסקים עם גויים. שמעת? טוב ששמעת. עכשיו נעבור איתך למסכת מגילה. אני אומר לך מראש שזה מגילה ולא תגיד לי דבר אחר. הגמרא מביאה שם פסוק ויחסו את בית הבעל ויסימוהו למחור רעות. רבי יהושע בן כוחה אומר, למחוראות. שם כתוב למחוראות, הוא אומר למחוראות. מה זה למחוראות? כשמן, מותר, פני שהוא גנאי לעבודה זרה. למה מחוראות? מה פירוש המילה מחוראות? אתה יודע? לא יודע? עד עכשיו לא למדת לשון הקודש? אז מה אתה יודע? לדינו? ספניול? פבלף ספניול? מחוראות חוץ מכבודכם זה שירותים ציבוריים, זה נקרא מחוראות. אז הוא קורא הפסוק ויסימהו למחוראות בית עבודה זרה. אז הוא אומר, איך זה? הוא אומר, כן, תקרא לזה כך, מותר. למה? אמר רב נחמן, כל ליצנותה סירה, בר מליצנותה עד עבודה זרה.
לשריעה. זאת אומרת, אסור לך לעשות ליצנות משום דבר. קורא לאיזה שם, אני יודע מה, מכנה שמות לשם מקומות בליצנות, בדרך בדיחותה. אסור. אבל אם זה עבודה זרה, תעשה ותעשה, תצחק עליהם. תכתיב, קרא בל, קורס נבו. תכתיב, קרסו, קראו יחדיו, לא יחלו מלט מסע. זאת אומרת, הנביא עצמו צוחק עליהם, שהפסל, זה שלמדנו שבוע שעבר, זוכר? על מי זה היה? נבוכדנצר. היה לו עבודה זרה, קרא לו בל, נכון? בבל. בה יש את בל, זה העבודה זרה שלו, קרא לו בל. אז אומר, היו, לא יכלו מלא את מסר, זאת אומרת, הבל, שהוא יענו, עשה אותו אלוהים שלו, לא יכול אפילו להרים מסע ולא יכול לזוז, אנחנו צוחקים מהם. והביא עוד פסוק, לעגלות בית אבן יגורו שכן שומרון, כי אבל עליו עמו וחמריו עליו יגילו, על כבודו כי גלה ממנו. אל תקרא כבודו אלא כבדו. מה זה כבדו? שעתיד לעשות ממנו פורענות. אמר רב הונא בר מנוח, מי שמד רב החבר עד רב עיקה, שרה ללברנש ישראל לממר ללגוי, שקלה לעבודה זרה והנחה בשין תף שלו. קרא את העבודה זרה, עושים אותו מקום מזופק, מקום מגונה, וחשופי שט, ערבת מצרים. אמר הראשי, איימן, לסנה שומענה, זאת אומרת, יש לו שמועות רעות יש עליו, שהוא אדם לא הגון, שרה לבזויה בגימל ושין. מה זה גימל שין? גימל, הוא אומר, זה בן גיורה. זאת אומרת, הוא לא יהודי. ואישה מקולקלת, קוראים לה שריה, ששם מוסרח, המותר לבזות. האם אנדר שפיר שומענה, שרה לשבוחה. זאת אומרת, גוי או כומר לעבודה זרה, מותר להתנוצץ עליו. אבל יהודי אסור. מה אנדר שבחה? ינוחו לו ברכות על ראשו. אז מכאן למדנו לא להזכיר עבודה זרה. במקום להגיד עבודה זרה, את השם שלה, היו אומרים איזה שם של צחוק, שם של גנאי, של ביזיון, כדי שלא להשתמש בשם שלו. ככה וכן זה הדרך. יש גם עוד, גם לגבי אפילו אלה, לא רוצה להזכיר, השכנים שלנו, גם כן. כן, גם כן, היו קוראים להם כל מיני שמות, מכנים להם שמות כדי שלא להזכיר את שם העבודה זרה שלהם. עכשיו דיברנו על החודשים של הלוח הכללי. באמת יש נזרים, כמו שאמרנו, לא להזכיר. בעיקר זה החודש השמיני. אז זה שם של אחד, והוא עשו אותו אלוה, היה בן אדם קראו לו כך, והם קראו לזה על שמו, עשו אותו אלוהים, וזה קראו את זה על שמו. אז יש, הם נזרים לא להגיד את זה. אותו דבר גם מלאכים שהם ממונים עליהם. כמו שכתב רבי חיים ויטל, הזכרתי לכם, בשער הכוונות, אמר לו רבנו ארי, הזכרת את שם סמך מם אתמול, הוא הזכיר אותו מלא, כל האותיות של שמו. מאנשי השמאל, דומה לזה. אז אמר לו, תגיד סמך מם, אל תגיד את שמו. וכן, יש לו אישה, גם היא בר מינן, בלילה היא מתעוררת, משתוללת. היא מחטיאה את כל הרבים. למד יוד, למד יוד תף, אסור להזכיר את שמה. וכן, אז זה הדרך, היוצא בזה. ואסור להזכיר, למה? שהוא מזכיר, נותן להם כוח. תן להם כוח, ועל ידי זה גורם שחס ושלום אחר כך יתגברו עליו. מביא רבי חיים ויטל, אני אקרא לכם את לשונו. ופעם אחת הייתי עם בני אדם בלילה, אותו הדברים
שהייתי מדבר עם האם, הזכרתי שם סמכמם. ואחר כך בבוקר הלכתי לבית מורי. הסתכל בי ואמר לי, הרי הלילה עברת עבירה עליו ושם אלוהים אחרים לא תזכירו. תיזהר כל ימיך שלא תזכירו. לא שמו ממש ולא כיוצא בו. בפרט בלילה, שאז ניתן לו כוח להתגבר עליו ועל אחרים בסיבתך אם תזכיר שמו. אז כתב את זה גם בטעמי המצוות, לכן יזהר האדם, לפעמים לומדים מדרש, כמו למשל פטירת משה. אז הקדוש ברוך הוא שלח אותו, את הוא, הסב של אובמה, שלח אותו שיבוא כאילו להפריע, או לקח את משה רבנו. משה רבנו רדף אחריו, שם כתוב שמו המלא. יש כאלה, אם הוא קורא את שמו, אסור. כן, צריך לכתוב סמך מם, לא לכתוב את השם. כי אסור לקרוא את שמו. גם היה רבנו אמנואל חי ריקי, בעל ספר משנת חסידים, כתב שיזהר לא רק בלשון הקודש, גם בלשון לעז, זאת אומרת בשפה זרה, שתיים שמות, אמרתי לכם, הוא הזכיר אותו בלדינו. כן, אז זה הדרך, אסור להזכיר אותו בשום פנים ואופן. עובר על השם אלוהים אחרים, לא תזכירו, לא ישמע על פיך. מה? כשקוראים את החודשים שלהם. כן. אבל גם במספרים זה קצת בעיה, כי זה לא לפי... נכון, אז המספרים זה גם בעיה, כי זה... כי החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם, לחודשי השנה. אז חודש ראשון זה רק ניסן. כשהוא אומר ראשון, הוא מתכוון על ינואר, זה באמת יש בעיה. אז לא טוב כך ולא טוב כך. הכי טוב לכתוב חצי שם ההודש, אם הוא חייב לכתוב. אבל אמרו שבדרך כלל, למשל רואה חשבון וכדומה, הוא יכול להגיש לו חשבון, אחרת זה לא יסתדר. או אין מקום במחשב שם, שם זה הולך לפי ספרות. אפס זה, כתוב 08. 08, כולם יודעים, זה שירותים בינלאומיים. מילה השם. כן, בסדר. עכשיו, היותר גרוע, זה שאמרתי לכם, למשל ברזיל, העיר ריו, מותר להגיד ריו, אבל לא את כל השם שמלא, כי זה שם של טומאה של עבודה זרה. בכלל, דנו הפוסקים, גם החתם סופר דן, אם מותר לגור שם. כי יש כלל, הלכה בגמרא, שם מסכת עבודה זרה. אבל הרבה לא לומדים את המסכת, יש שם המון הלכות אקטואליות. למשל, כל הדינים של אלה המגולים, דברים מגולים, כגון שלושה דברים מגולים, שאמר רבי יוחנן בשם רבי שמעון בר יוחאי, כל האוכל מהם, דמו מתחייב בנפשו ודמו בראשו. שום כלוף, אל סתם זרוק מילים. תלמד לדבר מלא. שום כלוף, ובצהל כלוף, ובצהל כלופה שעבר עליהם כל הלילה. זאת אומרת, אם עכשיו אני קילפתי והשארתי ואני עוד מעט חוזר, אין בעיה. אבל אם זה סמוך לעלות השחר, מתי היום עלת השחר? חכם שמעון. חמש ורבע. אז בשעה חמש אל תשאיר. שלא, אם זה יישאר, יגיע חמש ורבע, זה אסור באכילה. עכשיו תדעו, הם מדברים, הולים לך, שואל את החכם, תגיד חכם, מותר לאכול? אז הוא אומר לו, מותר, שים עליו קצת מלח, שים עליו שמן, שים לך קצת בעין מלח ושמן. כן. זה מה זה מועיל, דברים בטלים. ועד שהם מדברים על זה, הוא מדבר על החביתה, הוא רוצה להכין לילד שלו חביתה, שיהיה לו בבוקר מוכן. אז מוכן, מותר, מה אני עושה? לוקח את ההביתה, מערבב איתה קצת ירק, אפילו קצת בצל או עלים ירוקים שכבר אין בהם תולעים, תערב, וזה אין בעיה. אבל בצל לבד, אסור. הוא טוען שמן מועיל. מאיפה כתוב שמן? לא מובא שמן מועיל. אם ערב אותו בדבר אחר, שמן זה הוא שם לטיגון.
הוא לא שם לזה. מלח הוא שם לטבלון. זה לא לשם, צריך שיערב בו דבר אחר. שהרגע, בוא אני אגיד לך מה הפחד. חכה, אני מפחד עליך שלא תפחד. קיצור, הכי גרוע, תדעו רבותיי, אני יודע שאני עומד להגיד לכם דבר מוזר מאוד, אבל תיזהרו, אני את חובתי, אני חייב להגיד לכם, אני אישית ביקרתי בכמה מגדניות, הכי חרדיות. הם מקבלים שם ביצים. מה, במגדניה הם שוברים ביצה ביצה? לא. יפה, במה הם לוקחים את זה? הנה הוא יגיד לך, שתוק אתה. בדלי לבן, נכון? כמו של... של... טמבור, פלסטיק, שמצובעים פלסטיק כזה. ומה היה שם? ניילון, נכון? זה בתוך ניילון? והניילון סגור עם חותמת. ווילי ווילי. ויש שם תאריך. והתאריך עבר כבר מלפני שבועיים. זאת אומרת 14 לילות כמניין ימות הבחירות. עבר על הדלי הזה. שוטה שבעולם. איך הם מתירים? ועושים עוגות. כל המגדניות, בואי תהיה עכשיו לאורך ולרוחב. נכון, אני צודק? הנה, יש שם אחד שהוא מנענע בראש. הוא יודע, הוא עובד שם. אתה שתוק, אל תפריע לי באמצע. כשאני שתוק, אז תדבר. אז במגדניות, הם שמים, זה בכל סוגי העוגות, מערבבים ביצים, והביצים האלה כלופות כבר מלפני שבועיים, ואולי אולי מאתמול או שלשום, אבל עבר על זה לילה, רוח רעה שורה על זה, הוא שואל מה הבעיה, רוח רעה שורה על זה, אחר כך הוא נהיה משוגע זה מזה, נכנס בו מחשבת כפירה, זה מהביצה שהוא אכל, שהייתה בתוך העוגה שהוא אכל, הטורט או טורטיה, אני יודע מה, וכן אז זה הדרך, אותו דבר בכל מיני מסעדות וכדומה, הם קונים בדליים וזה נמצא בתוך המקרר, לחודש, יש לו בשביל חודשיים, כמו עכשיו יש בשים מלחמה עם הקורונה, אז הם אוגרים, כל הזמן יש להם אגרום מזמן, אמר אחד, שאלו אותו, הוא מייצר פלדלת. אז הוא אומר, כל הרכיבים של הפלדלת באים מסין. אז מה אתה עושה? הוא אומר, אתה יודע, יש נס. היה להם ראש השנה שלהם, שבוע שעבר, אז אני התכוננתי, עשיתי שיעורי בית, חודש לפני, קניתי את כל הרכיבים, יש לי בשביל עוד חודש. עוד חודש ירחם השם. אז הבנת? אפילו תרופות שאנחנו מקבלים פה בארץ, אנשים מספקים להם תרופות, לא לוקח אקמול, אספירין וכו', החומצה של התרופות, החברות שמייצרות את התרופות, טבע ואיקפרם וכל אלה, הם אומרים שהם את החומרים מרכיבים מחומרים סינים. עכשיו הכל נסגר, גם התרופות לא יהיה עוד מעט. הבנת איפה אנחנו נמצאים? אז עכשיו המגדניה, אני חוזר למגדניה, הוא שואל מה יש בזה? רוח רעה, אתה יודע מה זה רוח רעה? עכשיו אם איזה אחד קם מהשינה ונגע לך באוכל או בבשר ככה עם כל הידיים, אתה תאכל את זה? לא. רוח רעה יש על זה, הוא קם מהשינה בלילה. וכן אז זה הדרך, הגמרא לא אמרה, יד לעין תשמה, יד לאוזן תחרש, ברבינן, הוא לוקח, וזה עוד יותר גרוע, זה אין רוח רעה גדולה מזו. ושמעון בר יוחאי אומר, מתחייב בנפשו ודמו בראשו, סכנת חיים. מי יודע אם לא המחלה הזאת באה כתוצאה מזה. הבנת עכשיו? אז אל תאכל מהיום שום עוגה. מה ביצה קשה? לא הבנת. מאיפה אתה לוקח ביצה קשה? השאיר אותה למחר. אז צריך לערב איתה משהו. יש שתי פתרונות, תדע. הסמק,
כתב ספר מצוות קטן, כתב שתי פתרונות, והביא אותו אז יוחד צדק להלכה. פתרון אחד, שאני אערב את הביצה עם עוד דברים. למשל, נגיד בלילה עכשיו אתה רוצה להכין אוכל למחר בבוקר, מחר בבוקר אני יודע שהזמן יהיה מצומצם. אני רוצה להכין מרק, אני רוצה לשים במרק בצל, כי בצל נותן טעם טוב במרק, נכון? אז הוא קוצץ את הבצל, זה נהיה אסור. אבל מה הוא עושה? הוא מערבב אותו עם תפוח אדמה ועם גזר, עכשיו זה עונת הירקות, יש ברוך השם, ועם כוסה ועם קלבסה ועם כל מיני, אני יודע מה, ויש מאלה, יש תפוח אדמה, יש בטטה, זה יחתוך, יערב הכל יחד, זה מותר. או רגע, או רגע, רגע. אני לא הלכתי. או אם הוא לא, אין לו מה לערב, והוא שבר את הביצים האלה וכו', ויש לו 300 ביצים, הוא רוצה לעשות מכולם איזה חביתה אחת ענקית, כן, בשביל החיילים, אז ייקח קליפות של ביצים, ישים על זה למעלה בלילה, וילך לישון. וזה יכול להישאר במקרר אפילו שבועיים. שים קליפות של ביצים על זה. אותו הדבר שום, קילפת שום, הכנת אותו. כמות, מה אני אעשה? עכשיו הוא הולך לסופר, הוא קונה שום, כלוף, עם חותמת בדץ, איזה בדץ? בדץ ג'ידו, איזה בדץ? מה בדץ? מה משאירים? בוא אני אקח אותך לסופר עכשיו, בוא איתי. בוא איתי עכשיו אחרי השיעור. מה אתה מדבר? בצל כלוף, שום כלוף, הכל כלוף, חסר רק מישהו להכניס לך את זה לתוך הפה, והכל כלוף ואומר לך, זה כשר, איזה כשר? רבי שמעון צועק, דמו בראשו, הוא מתחייב בנפשו. כן, גם הזקן של הבצל. ואני ראיתי בזה סיני עם הזנב של הבצל. כן. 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 תמציאו דברים, אין דבר. תמציאו. כן, כולם מותרים לכם. אתה לא רואה בתי חולים מלא חולים? זה לא טוב. לא מועיל כלום, מועיל רק שני דברים, כל מה שאמרו לכם שקרנים, אני פה ליד ארון קודש אומר לכם את זה, לא מועיל כלום, רק שני דברים מועיל, או שתקלפו את השום ואת הבצל ואת הביצה, תניחו עליהם קליפות שלהם, אפילו לא שלהם, קליפות של בצל, על בצל, קליפות של שום, על שום, קליפות של ביצה, על ביצים כלופות, או לערב אותם עם עוד דברים אחרים. מה פטרוזיליה? הולך, בסדר, מה עוד? כוסברה, עוד יותר טוב. מה? מה היא אמרה? מלח ופלפל, עוד יותר טוב. מצוין, אני חותם. אבל אם הוא שם רק סתם מלח ככה, שמה? לא, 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 אימא. בליל שבת באתי לפצוע על הלחם בנכד, לקח מלח, עשה לי ככה, קצת ככה. מה זה, מועיל? מועיל, אולי מועיל, אני לא יודע. מה קרה, מה שמו? למה את מדברת הרבה? תגידי משפט אחד שאני אבין. ביצה קשה ו... ישים על זה פרוסת נפון וחתיכת בנדורה ועל זה את הלחם ויגיד לו זה חליפתנו, תמורתנו, כפרתנו. ככה יעשה. ביצה קשה, בסדר.
אבל אם הבשר כשר, תשימו ירקות. לא, בלי לי, תפסיק לצעוק עליי. תשים ביצה קשה עם ירקות, ועליו את החתיכה השנייה של הלחם, על הכיף כיפק. יבוא אליהו הנביא, אוכל את זה גם כן. אין בעיה. בקיצור, תקשיבו, מעורב עם עוד משהו עליו. או... יש עליו את הקליפה שלו, אין לי בעיה. כך נפסק להלכה. מי שאומר אחרת, כדור בראש. דבר. לא, לא אמרתי איזה כדור, יכול להיות אספירין. נו, נו. כן. נטילת ידיים בבוקר. יפה. מה? מי לא עשה נטילה? הילד לא עשה נטילה, מה הבעיה שלו? אני מברך אותו, אני רוצה לעשות לו פדיון נפש, הוא ישן, מה אני אעיר אותו? לוקח שקל, עושה לו, זה חליפתך, תמורתך, כפרתך, אתה תכנס לחיים טובים ושלום, והשם ותברך אותו, תיגע בו בכולו, רק לא בידיים, בכל הגוף, תיגע, ואם אתה רוצה, תעשה לו גם מסאג'. אין בעיה. תדע, הטומאה נמצאת בידיים, לא באזורים אחרים. רבנו ארי כותב את זה. נמצאת בכפות הידיים. בבוקר, בכפות הידיים. היא לא נמצאת לא בפנים ולא בשום מקום אחר. וגם האמת משמע גם כפות הרגליים, כי הרב מעבר יבוא כתב, את זה אנחנו מסלקים ביום שישי שמתקלחים לכבוד שבת, אז תקלח גם את הרגל, ואז עשית רח רע, גם הרגליים הולכת. לכן זה הלך לסין, הבנת? לחלק הלך לאונייה שם, המסכנים. כן. למה הם שתו את המים האלה. אבל זה היה לך, לכן צריך לדעת מה מוצר, מה אסור. לא נערב את הכל, שהכוח גדול, אם לא באתי היום רק בגלל זה, היה מספיק. אז עכשיו מכאן למדנו שלא יפתח אדם גם פיו לשטן, ולא יזכיר את שמותיהם. שמעת, אבל הכי מצער אותי ומטריד אותי זה העניין של העוגות. כל המגדניות, אל תגלה להם, תיכנס בהפתעה. תגיד, תסלח לי, אני רוצה לדעת, אתם שמים ביצים בלחם, מה זה? בוודאי. אפשר לראות איפה הביצים? יכניס אותך, תתיידד איתו, תן לו איזה 20 שקל ככה. אפילו מזויף. תן לו, תיכנס בפנים, תסתכל ותראה מה שאני אומר לך. יש לו שם דליים דליים. אתה לא יכול להרים אותם. כל אחד שוקל איזה 200 ליטר. מה? בצל כלוף בסקיות, כן. אתה נכנס לסופר, בצל כלוף בסקיות, כן. יום אחד נכנסתי אני לסופר, בא אחד צילם אותי. אמר לי, מה אתה עושה פה? אמרתי לו, רב, חייב לדעת מה יש בסופר. שלא יספרו לו סיפורים של סופר. כן. מה, אני גם נהייתי מומחה לכשרויות? לא, איך אתם כשרויות על דברים? מאיפה הם יודעים? בא המשגיח, מקבל כסף, אומרים לו שתוק, הוא שותק. הוא גלגול דג, הדג שותק, גם הוא שותק. נכון? בגלל זה יש צרות. נכון, אז זהו, צריך לצעוק על זה. אז הם, מה הם אומרים לכם? הוא שם קצת שמן. שלח מישהו לרדיו שיגיד, הם שמים שמן בשום, אז זה מועיל. זה מועיל? אני קונה שום, אני לא קונה שמן. בשקיות ניילון, שום. אז קונים שום, תראי, למה אצלי בבית? תבואו, יש, אני אתן לכם, חצי שלי, חצי שלכם.
תן לכם את השום שלי, מה אתם רוצים? הלאה, הלאה, הלאה. עוד יש בתלמוד, במסכת ברכות, דף היומי, דף יוטט. התלמוד אומר, אמר רבי שמעון בן לקיש וכן תנא משמד רבי יוסי, לעולם, לעולם, אל יפתח אדם פיו לשטן. ואמר רבי יוסף, מה יקרה? מאיפה הראיה? שנאמר, כמעט כסדום היינו, מה יעדר לו נביא? שמעו דבר אדוני כציני סדום. מה פירוש? אומר, תיזהר, אל תפתח פה לשטן. הוא אומר שכל יהיה לו טוב, שכך וכך. בסוף זה יהיה לו כך וכך. הוא אומר, הילד, אתה תעלה לחלון, אתה תיפול. ואמרת לו, אתה תיפול, הוא ייפול. אז איך אני אגיד לו? שלא תיפול. ידרוס אותו אוטו, ידרוס אותו אוטו. תיזהר, הוא אומר, הוא מפחד עליו שהוא יעשה תאונה. למה אמרת, הוצאת מהפה, הוא יעשה תאונה. איזה מים? הנה, אני שותה מים. מה, אתה רוצה שגם לא ינשום? אז מאיפה אנחנו? אנחנו במטבחים שלהם? אנחנו לא במטבחים שלהם. במטבחים? מים אין במטבחים בכלל. יש שם רק... יש בירה קורונה במטבחים. בירה קורונה מחלקים במטבחים. תאכל בבית, תבוא אליי, תאכל בבית, אני אכין לך מרק ירקות, איזה שאתה רוצה. אתה רוצה ממולאים? אכין לך מה שאתה רוצה, על העני או על הרס. רוצה דג, איזה דג אתה רוצה? בתנור, מבושל, עם ירקות, בלי ירקות, עם הריסה, מה שאתה רוצה. עכשיו הגמרא אומרת עוד שאסור לפתוח פה, תשמע, אסור לפתוח פה. מסכת כתובות יפתח, פתח ואמר, אחינו המיוגעים המדוקאים, תנו לבבכם לחקור זאת, זאת היא עומדת לעד. נתיב הוא מששת ימי בראשית, רבים שתו, רבים ישתו, כמשתה ראשונים כך משתה אחרונים, בעל נחמות ינחם אתכם, ברוך מנחם אבלים. אז אומרת הגמרא, איך הוא מדבר? הוא היה בבית אבלים, והוא עושה להם כעת קידוש. מה זה קידוש? כוס של ברכה של ברכת המזון. אז ברכת המזון זה שונה אצל אבלים, לא עליכם. אז הוא אומר להם, רבים שתו, רבים ישתו. למה אתה אומר את זה? אתה פותח פה. אז הגמרא אומרת, אמר רביי, רבים שתו, למה? בסדר. רבים שתו, לעבר, מתו ושתו, בסדר. אבל רבים ישתו, למה אתה אומר רבים ישתו? כאילו אתה מאחל לו שיהיה עוד אנשים שישתו. חס ושלום. משתי ראשונים, למה? משתי אחרונים, למה? למה אתה אומר לעתיד? אסור להגיד לעתיד. די, אין מתים עוד. ואמר רבי שמעון בן לקיש וכן תנא משמד רבי יוסי, לעולם אל יפתח אדם פיו לשטן. אמר רבי יוסי, מצא מה יקרה? כסדום היינו לעמורה דמינו. מיד אמר לו, שמעו דבר השם כציני סדום, האזינו עם עמורה בר מינן. אמר, קום עם המלטה כנגד מנחמי אבלים. אז הוא אומר להם, בוא תראה מה, איזה ביקורת הוא יעביר עליו. אחינו גומלי חסדים, בני גומלי חסדים, המחזיקים בבריתו של אברהם אבינו, אחינו בעל הגמול לשלם לכם גמולכם, ברוך משלם הגמול. אבל קום עם המלטה כנגד כל ישראל, תגיד איזה דבר בשביל שאר האנשים שבאו לנחם. פתח ואמר, ריבון העולמים, פדה ועצל, מלט, הושע עמך ישראל,
מן הדבר, מן החרב, מן הביזה, מקורונה גם, מן השידפון, מן הירקון, מכל מיני פרועניות שמתרגשות באות לעולם. תרם נקרא ואתה תענה, ברוך אתה עוצר המגפה. הייתה איזה תפילה? זאת אומרת, תמיד להגיד שלעתיד יהיה טוב. ואל תגיד מילה שלעתיד לא טוב. צריך להיזהר. הרי זה הביא עוד. פנחס, אחיו של מר שמואל, יתרה ומלטה, לא עליכם, היה יושב אבל על אחד ממשפחתו. על שמואל למשאל טעמה מיני, שמואל לא ידע, הלך לנחם אותו. חזנו לתופרי דאבו נפישן. הסתכל עליו, ראה ציפורניים שלו ארוכות. אומר לו, מה זה? למה אתה לא קזרת את הציפורניים? אז הוא אומר לו, אם לא זה היה, אני לא אמרתי את זה לשון הסתר, הוא אמר לו, לך, אם לא זה היה, היית שותק? לא היית מגדל? היית מגדל. אומרת הגמרא, אמר את זה, גמרנו. אחרי יום קרה לו גם כן מקרה כזה, שגגה יוצא מלפני השליט. לכן זהר מאוד, אפילו שהוא כועס, לא להוציא מילה שהיא יכולה להשפיע על השני, כי יש ברית קירותה לשפתיים. הוא מוציא, אז הוציא מילים יפות, טובות. לא מילים לא יפות. אם אמר משהו לא טוב, איך יכול לתקן את זה? אתרה. יגיד, אני מבקש אתרה. פתחנו, מה אנחנו אומרים באתרה? אם אמרנו, פתחנו, פינו לרעה, זה על זה נאמר. אז אנחנו מבקשים אתרה מכם, והם אומרים, מותרים לכם. אומרים לך שלושה, מותרים לך, והם מותרים. אחר כך יש עוד מעשה אחד נורא, שהובירו בגמרא בכתובות. הונה של תלמידי החכמים, ממתי? אמר רבי דה, אמר שמואל, מערב שבת לערב שבת. וכן, אחרי זה הגמרא מספרת, רבי חייא, היה לו שני בנים, נכון? איך קראו להם? יהודה וחזקיה. יהודה וחזקיה. אז יהודה התחתן עם הבת של רבי ענאי. ורבי ענאי ידע שהחתן שלו תלמיד חכם גדול. מה היה עושה? היה יושב בכניסה לרחוב כל יום שישי, אחר הצהריים. היה יושב בכניסה לרחוב, למה? החתן שלו היה הולך לבית המדרש, ולן שם כל הלילות, ער, הוא יושב ער, נרדם איזה שעה, שעתיים, חוזר ללמוד. וקם, מתפלל, הכל, שם אוכל, שם שותה, לפעמים לא אוכל ולא שותה, אבל כל יום שישי, 12 בצהריים, הוא חוזר הביתה. אז רבי ענאי, הוא חמיב, ישב בפתח השער. באותו יום קרה מקרה, שרבי יהודה, החתן שלו, למד סוגיה, והייתה סוגיה קשה, והוא שכח את עצמו. התנתק, וישב והאריך בשמועה. בא, ראה רבי ענאי שעבר 12, עבר חצי שעה, אמר לא יכול להיות שלא בא עליו איסורים, כנראה קרה לו משהו. מפני שאף יום שישי, הוא לא ביטל ולא הפסיק. מיד אמר שאלמלא כן או זה, אמר כפו מיטתו, תהפכו את המיטה שלו. אומרת הגמרא, היה כשגגה היוצאת מלפני השליט. זה פסוק בקהלת עוד ג' אומר, אל תגיד איזה מילה שאחר כך היא יכולה להתקיים. כיוון שאמר כפו מיטתו, באמת כך קרה לו, הוא היה יושב ולומד, נפל ונפטר. אז הגמרא מזהירה, לפי זה תיזהר שלא לעשות דבר כזה, לא לדבר, לא להוציא מהפה, שום דבר לא טוב. אמר אבל, לתלחתה לה כתרשה פפונאי, ולה כשטרי מחוזנאי, ולה כחכירי גרשאי. והוא מסביר, כתרשה פפונאי, כתרשה דרה פפה, שטרי מחוזון נאה, דצק ולה לרווחה, קרנה, קט ולה ושטרה. מי אמר דאבה רווחה? הם כותבים שיהיה רווח, ואולי לא יהיה רווח, הם אומרים לו, אני אכתוב יהיה רווח, ואז
יהיה רווח. זאת אומרת, זה גורם, הדיבור כן גורם. וכן זה הדרך. כבר המשיכה, אבל הוא אמר, לא, לא יהיה רווח. שגגה שיוצאת לפני השליט, כי יום אחד אמר, אולי הוא ייפטר והשטר ייפול לפני היתומים, וככה היה באמת. לכן תמיד להיזהר, להוציא רק דברים טובים מפיו. אומר ולמה, והנה אני אקרא לכם את הזוהר, לעולם לא יפתח אדם ברנש פומה לשטנה, בגין דנטילה היא מילה וכתרק בה לאלה ותתה, כל שכן מילה דחכם או מילה דצדיקה. זאת אומרת, הצדיקים והחכמים צריכים להיזהר יותר מאדם רגיל, שהדיבורים שלהם יכולים להשפיע. אבל מה אמרו הפוסקים? למשל, לפעמים יש אדם או אישה, יש לה אמא מסכנה מבולבלת, זקנה, לא יודעת בין ימינה לשמאלה, כל יום צועקת, מקללת, מטפלים בה עם כללת. אז הרבה באות שואלות, מה אנחנו נעשה? אל תדאגי, זה הכל ברכות. ולפעמים הוא זקן, הוא מסכן כבר, שכח את עצמו, אז הוא כל הזמן עצבני. העצבים שלו על מי הוא מוציא? מי שנמצא לידו. זה שמטפל בו, הוא כבר לא בדעתו, הוא לא מיושב. מסכן, הוא לא בעולם הזה, הוא בין העולם הזה לעולם הבא, מרחף. אז זה לא צריך לפחד. זה הכל, הקדוש ברוך הוא הופך אותם לברכות. אמן. ולא לכללות. לכן לא צריך לחשוש. אבל אדם בריא, אדם מיושב בדעתו, יזהר לא להוציא מפיו דבר שלא טוב, אלא רק דברים יפים ונעים. והנה עוד מעט אנחנו מגיעים. פרשת אתה תצווה, שם משה רבנו לא נזכר. הוא אמר, ואם אין, מכן אינה מספרך אשר כתבת, אמרו רבותינו, ספרך, ספר כף, תספור את הפרשיות, מי בראשית? נוח, לך לך וירא, כולם חיי שרה, על הסדר, עד שתגיע הפרשת, כי תישא, פרשה עוד כף, 20. שמה לא מוזכר משה רבנו. לכן צריך להיזהר שרק להגיד דברים טובים, ודברים מוצלחים. השם יגזור עלינו, גזור הרב הגיע, השם יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות. אז יש מים או אין מים? La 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 la